השאלה זה, what is the path of inquiry for understanding the nature of the mind? מה החקירה, הדרך של חקירה, להבין את טבע התודעה? אז הוא מתחיל להסביר. That which rises as I, זה שמופיע כאני, in this body, is the mind. Okay? זה שמופיע כאני בגוף, זה נקרא המיינד. פה הוא בא הפוך, ובעצם אומר, האני מופיע איפה? לא עכשיו. בגוף. מה הסיבה שהוא אומר דבר כזה? ראה, איפה הגוף מופיע? במחשבות. במחשבה, רק פה הוא אומר, That which rises as I in this body is the mind. החוויה של כל אחד בהתחלה זה שהמחשבה מופיעה בנו. זה החוויה כמעט של כולם בהתחלה. שמה? שהמחשבה מופיעה בגוף? בגוף, כן. בגלל שאני הגוף. אז המחשבה מופיעה בגוף. כששאלת מי זה זה שחושב, אז כל הזמן אמרתי, זאת המחשבה שעוטפת את זה שחושב שהוא חושב. זאת אומרת, המחשבה שעוטפת את האני שחושב, או כאילו הלכתי בזה, וכל הזמן הייתה לי תחושה, אנחנו כמו שדיברנו קודם. וזה אתה מתכוון? זה... לא, זה שהמחשבה אני נראית כשאני מזוהה כגוף שהיא מופיעה בתוך גוף. רק המחשבה מופיעה איפה? בתוך החלל של עצמי, שהוא לא גוף פיזי. וזה החוויה של כולם. ושמחשבות מופיעות ונעלמות בתוך איזה חלל שהוא חסר גבולות. תבדקו את זה אפילו עכשיו. תניעו את תשומת הלב רגע לגוף. ותמקדו את תשומת הלב על איזה חלל או שקט. שפשוט מודע. עכשיו, תביטו לתוך החלל המודעות. תמתינו עד אשר המחשבה מופיעה.
תתחשי איפה המחשבה מופיעה. מאחת כזאת. אוקיי. יש לנו בידה כזאת, חוף. אוקיי. זה מרגיש שזה בראש, והראש הוא בעצם חלק מהגוף, אז אני לא יודעת אם תתחס לראש כמחשבה, לראש כמופשט או כגוף איזה. אבל ישר כאילו, זה הרגשתי כאילו זה הראש, בתוך הראש. בתוך הראש. כן. איפה? איפה בתוך הראש? אני לא יכולה להצביע. באמת, כאילו, איזה סתם רעיון. אז ברגע שהרגש בתוך הראש, לא עצומת לב נע לתוך הגוף? כן, אז זה מה שאמרתי, שזה הראש, זה חלק מהגוף. רגע, עצומת לב נע לגוף. כן. וכשעצומת לב לא נע לגוף, והופיעה מחשבה, איפה המחשבה הופיעה? ניתן עוד דוגמה. מופיעות מחשבות, פתאום עצומת לב נעה לגוף, אתם חשים יש גוף. ואז עצומת לב נעה חזרה למחשבות, וזה גונב, לא עצומת הלב למחשבות. באותו רגע אתם שוכחים את הגוף, נכון? זה כמו שאולי... עכשיו כשאתם שוכחים את הגוף, למרות שהמחשבות יכולות להיות סביב גוף פיזי, כן? כי זה הכל הזדהות, איפה המחשבות האלה, כשאתם שוכחים את הגוף הפיזי, איפה המחשבות האלה מופיעות? בחלל, זה מין תחושה של חלל כזה של... אצלי החוויה דווקא להפך, כשאני נזכרת שאני חולמת ולהחזיר אותה, פתאום זה כאילו ממקד אותי פה. כאילו, זה גוף, כי פה כאילו יש איזה... כן, זה עוד אוגן. אוקיי. כל עצומת לב שלי באינטלקט, במיינד של ההכרה. אוקיי, הכרה, אם נסתכל מה זה המיינד, נכון? זה עוד מילה למיינד, הכרה, תודעה. אז אפשר לראות ש... apart from thought, there is no such thing as mind. חוץ ממחשבות, אין דבר שנקרא הכרה. Therefore, thought is the nature of the mind. מחשבה היא הטבע של ההכרה. אז אני שואל, כשיש מחשבות, ועצומת לב על ההכרה על המחשבות, בתוך מי המחשבות מופיעות? היא כאילו פנה מקדימה. אני מקרין. לפני. אוקיי. אני מקרין, בתוך המחשבה אני. ובתוך מי המחשבה אני מופיע? בתוך העצמי, האינסופי. אוקיי. אז הסיבה שהוא מתחיל, that which rises as I in this body is the mind, כי הוא בא ומצביע כשאם אני מזוהה בתור גוף פיזי, אני חווה שהמחשבה מופיעה בגוף. גם בנון-דואל הוא מתחיל ואומר, listen, in the body appears a phantom, the eye conceit. תקשיב, בתוך הגוף מופיע אשליה, תעתוע, שזה אני, כן? עכשיו, הוא ממשיך, if one inquires as to where in the body the thought I rises first, one would discover that it rises in the heart. עכשיו פה מישהו יכול לחשוב שזה לב פיזי. לב זה המרכז של כל הדברים. מי זה המרכז? מי שאני. כן, הוא לב הדברים. מהלב הדברים הוא הלב של הדבר. המחשבה אני מופיע. ואז הוא ממשיך, this is the place of the mind's origin. זה המקום שממנו מתהווה התודעה או ההכרה. ואז הוא ממשיך, even if one thinks constantly, I, one will be led to that place. אם מישהו יחשוב
באופן רציף, constantly, אני, אני, one will be led to that place. הוא יובל חזרה ללב, ללב של עצמך. אני הבנתי את כל הקטע של הגוף. מה? כל הקטע של הגוף לא הצלחתי. איזה גוף? כל הקטע שהקראת על הגוף וניסית להסביר על הנושא של המחשבות, אני צריכה ל... פה... לא הבנתי כלום. אוקיי. בתוך הגוף מופיע המחשבה אני, וזה נקרא תודעה. עד כאן זה ברור? אם מישהו חוקר to where in the body, איפה בגוף המחשבה אני מופיעה ראשונה. למה הוא אומר בגוף? הוא אומר תפנה את תשומת הלב לאן? פנימה או החוצה? פנימה. איזה יום שיתפתי, תסרקו את הגוף מבפנים ותחפשו את המחשבה אני, בתוך הגוף. מישהו מצא? אז מה, ברגע שלא מצאתם אני, מה נשאר? שקט. אתם עצמכם. ואז הוא ממשיך. One would discover that it rises in the heart. אם בעצם תחפשו את המחשבה אני בגוף, אתם תגלו שהיא בעצם עולה מהלב, מעצמכם. זה לא מהלב ה... כן? This is the place of the mind's origin. זה המקור שממנו התודעה יוצאת. מה מתכוון ללב? למרכז? שממנו, מרכז לא פיזי. לב זה מי שאת. ההוויה. אבל איך יכול להיות למשהו? אז זה כאילו יצא החוצה? לא. זה רק עוד מילה. זה יוצא כאילו החוצה? מאיפה המחשבה מופיעה? כמו שהוא אומר, זה מהלב, מההוויה שלנו. אז מתוך מי? מתוך אני. מתוך עצמי. מתוך עצמי המחשבה אני מופיעה, ואז היא משלימה את עצמה וחוזרת לתוך עצמי. ואז מחשבה אחרת מופיעה מתוך עצמי ונעלמת וחוזרת לתוך עצמי. וככה... אתה מדבר על הבסיס. כן. אתה מדבר על הבסיס ו... אוקיי. זה אומר, אם מישהו יחשוב באופן רציף אני אני, הוא יובל למקום הזה. אני לא חברה. אני עוד קודם. המחשבה הופיעה מתוך העצמי. הרי מאיפה היא תופיע? הרי העצמי הוא שקט. נכון. הוא לא עושה כאן מחשבות, הוא לא מזורים שום דבר. נכון. אז איך יכולה להופיעים לעצמי? אוקיי. בוא ניקח חלל. כל מה שמופיע בתוך החלל, הוא מופיע מתוך החלל? כן, ברור. אין לא יכול להופיע בשום מקום אחר, כי כל מה שיופיע, יופיע תמיד בתוך החלל. ואם הוא ייעלם, הוא ייעלם לתוך החלל גם. זה משקף את הכל. אם אני אקח בועה, היא מתהווה, פתאום יש בועה פה והיא תתפוצץ. היא נעלמה לתוך החלל, לא? היא התהוותה גם בתוך החלל. החלל הרי נמצא בכל מקום. עצמי ומחשבה, יש את העצמי, יש את המחשבות שאיך שהן מתרוצצות שם, בחלל הזה. מופיעות בנעלמות. מופיעות בנעלמות בחלל הזה.
עכשיו, זה לא הרבה מחשבות. זה אחת אחרי השנייה במהירות גבוהה. תראו, סרט זה הרבה מחשבות, נכון? נכון. רק זה תמונה אחרי תמונה אחרי תמונה? במהירות גבוהה. היא במהירות גבוהה, ופשוט האור עובר דרכה. כל פעם הוא עובר דרך תמונה אחת. נכון? מחשבות זה אותו דבר. בגלל זה שמישהו אומר שיש לו הרבה מחשבות, אין לו את הרבה מחשבות עכשיו, הוא לקח, הוא מתאר במחשבה, או בכמה מחשבות אחת אחרי השנייה, יש לי הרבה מחשבות. זה המחשבות שבעצם מופיעות אצלו. תבחנו אם יש בתוככם שתי מחשבות בו זמנית. או אם לא בתנועה אחת אחרי השנייה, אחת אחרי השנייה, אחת אחרי השנייה, אחת אחרי השנייה. ופה תיאר, thought is the nature of the mind. Apart from thoughts, there is no independent entity called, פה הוא אומר world. רגע. Apart from thoughts, there is no such thing as mind. חוץ ממחשבות, אין דבר שנקרא תודעה. יש לי שאלה. לכן מחשבה זה הטבע של התודעה. זה אומר כשאין מחשבה, אין תודעה. כשמחשבה מופיעה, התודעה בעצם מופיעה והיא מתחילה, אם היא מתחילה לנוע, תופיע אחת אחרי זה מחשבה. ועוד אחת אחרי זה, ועוד אחת אחרי זה, היא פשוט... ככה בעצם מתפתח סרט. אז תודעה היא מחשבה. בעצם הן זהות. זה כמו להגיד, אוקיי, יש נחל. ממה הנחל מורכב? ממים. ואם נרד מים? מהרבה טיפות. אז בעצם אם ניקח את הטיפות לא יהיה נחל. ואם יהיה טיפה אחת, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, יתהווה נחל. נכון? נכון. לפני זה אני רוצה לשאול משהו. זה רק גשמי. פה זה מופשט, מחשבה, זה מחשבה אחת אחרי השנייה במהירות גבוהה. לפעמים אתה מנסה להתרכז באיזה... בציר ציפורים. ותוך כדי אני מרגישה... איך המחשבה שלי חושבת על עוד משהו? זה רק למראית עין? זה לא... זה רק זז פה. זה רק זז. אם תשימו לב, את... כי התחושה היא כאילו עדיין אני שומעת. כי זז חזרה לשם. במהירות. הרי התשומת לב נע מן ראייה לשמיעה, לתחושה. במהירות מאוד גבוהה. אנחנו לא חווים את שלושתם בבת אחת. החושים כן, מהנקודת מבט של התודעה לא. ממבט של עדות, הכל קורה בו זמנית. כן, תשומת לב לשום דבר ספציפי. אין הצמדות. מה זה עדות? עוד מילה לעצמך. כי כל פעם שהמילה זזה למקום שהיא לא במחשבה, אם זה לא גוף או עולם, זה תמיד יצביע חזרה עלייך. מי שאת. זה אומר, יש גוף. גוף הוא רפרזנטציה של העולם. הוא מייצג את העולם. נכון? בלי גוף, אין עולם גשמי. נכון? אז גוף ועולם גשמי זה אותו דבר. אחרי זה יש מחשבות, ורצף שלהם זה בעצם מה שאנחנו קוראים תודעה. ואחרי זה יש עדות, דממה, שלווה שלא משתנה. זה אותם מילים שמצביעות מעבר למחשבה עצמה.
אז זה אבסורדי, כי אנחנו משתמשים עם מילה שהיא מצביעה על משהו שהוא מעבר, ולא משתמשים עם מילה אחת שמצביעה על המעבר, משתמשים בהרבה מילים שמצביעות על אותו דבר שהוא מעבר. כי זה המקור של כל המילה. זה גם המקור. אנחנו גם לא יכולים לתאר במילים. נכון, ולא יכולים גם לתאר, רק המילים האלה הן הכי קרובות לחוויה. זה אומר, כשיש את החוויה ואין את המילה, החוויה מאוד קרובה למילה. וכשהמחשבה יוצאת מהחוויה, יש לה הבנה מה הייתה החוויה, למרות שהיא לא הייתה, היא לא נמצאה. אז יש לה בהירות. המחשבה לא יכולה לדעת את החוויה של עצמך. רק יש את החוויה, ואז המחשבה מופיעה. המחשבה עכשיו מתארת את החוויה שהייתה. היא לא הייתה נוכחת. מי היה נוכח בחוויה? את. אפשר להגיד מילים, כן. נכון. ואחרי זה, כשהמחשבה מופיעה, המילים מתחילות. אז דרך המילה מצביעים על משהו שאי אפשר לתאר אותו. רק הוא הכי קרוב לחוויה. מה זה אומר? זה עוד קושי באמת. לא, זה חשוב מאוד, כי זה מביא בהירות לתודעה. זה אומר, איך תתארי מים? איך לתאר מים? צירוף של הרבה הרבה טיפות. אי אפשר לתאר מים. נוזל. תתארו את החוויה הכי קרובה. לתאר את החוויה שקרובה למים? שקוף. רטוב זה. מה? אני שמעתי את המילה. רטוב. רטוב. צמא. רטוב, לא? אז החוויה היא מים רטובים, אי אפשר, הרטוב, התיאור הוא לא החוויה, רק הוא הכי קרוב לחוויה, נכון? אותו דבר המילים האלה, הן מצביעות הכי קרוב לחוויה. כשיש את החוויה, אין את התיאור, רק מה אחרי זה לתודעה היא זאת שמבולבלת, יש את ההבנה של החוויה. למרות שהיא לא יכולה להבין את החוויה עצמה, זה מביא לה בהירות לגבי לפחות הכיוון, לאן להפנות את תשומת הלב, לאן בעצם להתמקד, לאן לחזור. זה הכל. מה קורה כשישנה מחשבה שהיא לא בגוף? פתאום מרגישים איזה כאב או עקיצה או משהו. המחשבה נפסקת או שהיא עוברת לגוף הפיזי ומספרת את הסיפור. אני חשה כאב עכשיו, זה כואב לי, בא לי לזוז, אני רוצה לגרד את המקום. זה, אז דבר ראשון, יש קטלוג. כן, שזה אומר זיהוי של התחושה. התחושה מועצמת ואז יש תגובה לתחושה. אבל אז אין מחשבה. מה נקרא? מתי? יש מחשבה? כשאני מרגישה משהו בגוף הפיזי? בטח. ישר יש קטלוג. אז הקטלוג זאת מחשבה? בטח. אני מרגישה משהו בגוף הפיזי. עכשיו, את לא, אין את המלל הזה. ישר יש זיהוי של משהו וזה מקוטלג. נעים, לא נעים. אם לא הייתה שפה, אז לא היה קטלוג ולא היה הקרנה? כי איך אפשר לעשות את זה בשפה? אני לא מבין את השאלה. יש שפה.
אבל אם אנשים היו מתקשרים בטלפתיה ו... זה עוד שפה. טלפתיה זה רק שפה long distance communication. שפה אחרת. זה מנטלי הרי. יש גם, יש, השפה הכי חזקה היא שקט. רוב האנשים לא מבינים את השפה הזאת כי הם לא מצליחים להקשיב לה. הם מקשיבים רק לקול במחשבה אצלם. התשומת לב על זה. רציתי לשאול משהו, מה קורה? זה קורה לי לפעמים, אבל למשל היום זה קרה לי, שמחשבה משלימת עצמה, נעלמת וחוזרת, נעלמת ולא מרפה, לא מרפה. יש את זה, אנחנו אומרים לפעמים, המחשבות האלה לא עוזבות. ולפעמים אני חשה את זה ממש במדיטציה, כשאני שואלת בשקט, נעלמת אחרי דקה, לא יודעת כמה זמן, חוזרת, ועוד פעם חוזרת, ואני שואלת. מה שאלת? שאלתי מי אני בלי המחשבה הזאת. אוקיי. האם המחשבה הזאת היא אמיתית? היא חוזרת. לפעמים זה לא מרפא. מה הסיבה? לא יודעת, אני שואלת. בואי נסתכל. כי מתעניינים בה. מתעניינים בה. אני מתעניינת בה. מה הסיבה? זה טעון. אה? זה טעון. אוקיי, אז אם מחשבה חוזרת, מה היא בעצם רוצה? תשומת לב. היא רוצה תשומת לב, רבותיי. היא רוצה שתבחנו אותה, שתחקרו אותה. זה כמו ילד, לא מתייחסים אליו, הוא לא יפסיק, הוא יעשה מנובר חדש. לא זה, יעיף כמה דברים, לא תבין, ישבור איזה כמה דברים. לא, את זה גם לא תבין, הוא יעשה משהו אחר. אז אותו דבר המחשבה, רק מה היא בעצם, היא קוראת לתשומת לב בשביל לבחון אותה. אז על ידי השאלות. אז לבחון, השאלה מי אני ללא המחשבה הזאת לא בוחן את המחשבה. אז זהו, אז אני לא יודעת מה לעשות. לא בוחן אותה, נכון? זה בעצם לשאול רק, אוקיי, את מפריעה לי עכשיו, בלעדייך, מי אני? אז האם המחשבה הזאת אמיתית? כן, תבחני, תראי, רגע, מה זאת המחשבה הזאת? מה היא הייתה, את יודעת? כן, משהו שהציק לי, שהטריד אותי, משהו... וחזר וחזר. שאלתי, האם המחשבה הזאת אמיתית? ומה הייתה? האם זה העניין שלי? ומה ראית? אוקיי, סיימה את הדרך. לא, מה ראית? שהיא לא אמיתית. כי? ושזה לא העניין שלי. כי? מה הסיבה שהיא לא אמיתית? דמיונית, היא לא... או שהיא הייתה כבר, או שזה משהו שהיה. סיפור שכבר היה, הוא לא קורה כרגע. אוקיי. מה עוד? למה היא לא אמיתית? כי היא לא. כי היא סותרת איזה אמונה פנימית שלי. כי אין מחשבות אמיתיות, לא? אוקיי. רק אם אני רוצה לראות מה הסיבה שהיא לא אמיתית, יש לי להסתכל פנימה לתוך זה. כזה אני לא יודע מה הייתה המחשבה. רק לא שכנעת אותי למה היא לא אמיתית לגמרי. יכול להיות שראית שהיא לא אמיתית, רק זה לא היה, זה היה חלקי. אז מה אני צריכה לעשות? לראות מה הסיבה שהיא לא אמיתית. אני לא יודע מה הייתה מה המחשבה. מה אני צריכה לשאול? מה אני צריכה להגיד? אם את לא נותנת לי את המחשבה, אומרת עליה. אז איך אני יכול לדעת מה, איך אני יכול לראות איך את מסתכלת עליה? המחשבה היא, אני כבר שיתפתי פעם בזה, ועוד פעם זה קשור לבן שלי, המחשבה היא ש...
הוא מנסה לשנות לי את התוכניות, הוא מנסה לכפות עליי דברים, וזה מעצבן אותי, וזה נגמר, וזה הולך, וזה נגמר, וזה בא. כאילו זה unfinished business, ביני ובינו, זה אני. זה לא בינך לבינו. זה ביני לביני, נכון. זה רק במחשבות אצלך. וכשאני מנס... כשאני... המחשבה הזאת באה, אז אני אומרת, אבל הוא... אני כאילו מחזקת את המחשבה הדמיונית הזאת, ואני אומרת, אבל הוא רוצה את טובתי בעצם. הכוונה שלו טובה, אז מה אני מתחרבשת עם זה? וזה חוזר. מנסה לשכנע את עצמך. בדיוק, מה שאני אומרת בזה, אני מנסה לשכנע את עצמי. אז את לא רואה עדיין לעומק את נכון? המחשבה. נכון. עובדה שהיא חוזרת על עצמה, אז כנראה שאני לא... אז מה המחשבה? מה? מה המחשבה? שאני לא רוצה שיכפו עליי. אז זה אומר הבן שלך כופה עליך. כן. מה? שאני אבוא לספרד כשהוא נמצא שם. אוקיי. אז איך הוא בדיוק כופה עליך לבוא לספרד כשהוא זה נמצא? זה לא בסדר, ומה זאת אומרת? את לא רוצה לראות אותנו? ו... אוקיי. ומה התשובה שלך? מה אני אומרת לו? לא, מה את אומרת? עכשיו לעצמך. הוא אומר... שלא, אני לא רוצה. התאריכים לא מתאימים לי. אז... לי זה לא מתאים בתאריך שהם שם, ואין שום סיבה שהם יתאים את עצמי. לאט יותר. כן, אני מתלהמת. אז הוא כופה עלייך שתבואי, כן? ואת, זה אומר, הוא אומר, את לא רוצה לבוא. כן. ואת אומרת? שזה לא מתאים לי. שזה נכון. שזה נכון, כן. את לא רוצה לבוא עכשיו. נכון. את לא יודעת מחר, אולי מחר תרצי. אולי עוד שבוע תרצי. אולי לעולם לא תרצי. רק עכשיו את לא רוצה לנסוע לספרד. אז איך עדיין? אני שואל, הרעיון הוא שהוא כופה עלייך. מנסה. אוקיי. איך הוא כופה עלייך פה? הוא מנסה ליצור אצלי רגשות אשם, שזה לא יפה, שאני לא רוצה לראות אותם. הוא יוצר אצלי רגשות אשם. יופי. איך בדיוק הוא יוצר אצלך רגשות אשם? הנה, זה מה שהוא אומר. מה, את אמא שלי, אני אוהב אותך, את לא רוצה לראות אותי. ופתאום אני אומרת שמה, באמת אני רוצה לראות אותו, אבל זה... בתקופה שהוא רוצה, זה לא מתאים לי. אז אוקיי, אז נחזור לאמונה, הוא כופה עלייך. בינתיים הוא משתף רעיונות שלו, ואת משתפת רעיונות שלך. אז בואי נראה. אז הוא רוצה לראות, הוא לא, בעצם מה הוא משתף? שאת לא אכפת, לא, את לא רוצה לראות אותו. כן. אוקיי, זאת האמת? לא. חוץ מזה, כשאת חושבת עליו, את רואה אותו, לא? בטח, אני מאוד רוצה לראות אותו. לא, כשאת חושבת עליו. כן. את רואה אותו, כן, לא? כן, בטח. תמונה מנטלית אצלך. כן, בטח. ואם זה לא מספיק, אפשר לפתוח היום סקייפ. גם אז את יכולה כן, לראות אותו. כן, אנחנו עושים את זה. אוקיי. אז איך הוא כופה עלייך? יש את האמונה הרי שהוא כופה עלייך. מה היה המשפט? מה? הוא כופה עליי את הרצון שלי. שלום. שאני אוקיי. איך בדיוק הוא כופה עלייך את הרצון? עושה לי מניפולציה. איך? בדיבורים, הוא מרים את הטונים, הוא גורם לרגשות אשמה. ומילא את נוסעת לחופשה, אז תעשי שינוי, תבואי לאן שאנחנו נמצאים, okay. בתאריך שמתאים לנו. הוא גורם לך רגשות אשמה. כן. האם זאת האמת? מה שאני מרגישה לפעמים, כן, כן. האם את יכולה לדעת בוודאות שהוא זה שגורם לך רגשות השם? לא, זה אני לא יכולה לדעת בוודאות, שזה הוא. אוקיי. אז איך את מגיבה כשאת מאמינה למחשבה שהוא גורם לך רגשות השם? כועסת. כועסת עליו. מה עוד? אומרת לו, אל תתערב לי. במה? בעניינים שלי. אוקיי. בתוכניות שלי. אני כבר ילדה גדולה. כן. אז מה היה המשפט? הוא גורם לך רגשות אשם. כן.
אז הוא גורם לך רגשות אשם, איך את מתייחסת אליו כשאת מאמינה למחשבה הזאת? אני משתדלת מאוד בנינוחות לענות. לא. איך אני מתייחסת אליו? כשאת מאמינה שהוא גורם לך רגשות אשם. אני כועסת, כועסת מאוד. אז איך את מתייחסת אליו? בכעס. מה? כמו? אני צועקת עליו. אומרת לו, אל תתערב לי בחיים, אתה לא יכול להכתיב לי. אני אוהבת אותך, אבל אני לא מוכנה לעשות מה שאתה אומר. אוקיי. אז הוא גורם לך רגשות אשם. לאן המחשבות שלך נעות כשאת מאמינה למחשבה הזאת? תנסי רגע לראות לאן אני. הרבה אחורנית. לאן? לתקופה שאולי באמת לא נתתי לו את מה שהוא רצה, או אחר כך ניסיתי לפצות אותו. זה היה מהרגע שהוא נולד. לא נתת לו את מה שהוא רצה. יכול להיות. כי ברגע שהוא רצה משהו, הוא לא רצה את מה שקרה, אז לא נתת לו את מה שהוא רצה. אוקיי. כן? תלכו אחורה מספיק טוב, ואז... במשפט יפה. ואז בעצם התחילו בתוכך רגשות אשם. כי ברגע שהוא רצה משהו, ואת... באותו רגע היית עסוקה עם משהו אחר, אז לא נתת לו את מה שהוא רצה. אז מי אשם לכך? אני? את. ובעצם אז אולי הוא התחיל להאשים אותך, ואת פשוט התחלת ללוות את זה, to borrow it. התחלת באמת להאמין שאת לא בסדר. כמעט כל אמא מרגישה שהיא לא מספיק טובה. נכון. עשה טעויות. דרך אגב, אני אומרת לו, מה שהוא אומר לי, שהוא מנסה לכל, אני אומרת לו, אני עשיתי את הכי טוב שיכולתי באותה תקופה, ועכשיו אני עושה את הכי טוב בשבילי. אוקיי. רק עדיין, בואי נשאר, כי את עדיין נקודה בעניינה. אני עדיין מרגישה קשה, כן. א', שהוא כופה את עצמו עלייך. נכון. וגם שהוא גורם לך, את, מה המשפט שחקרנו? שהוא גורם לך... גורם לי להרגיש אשמה. כן, גורם לך רגשות אשם. אוקיי, אז הוא גורם לך רגשות אשם, האם זאת האמת? כן. אז בואי נשמע את הרגשות אשם שיש לך. אולי באמת... הוא מתגעגע ואני לא יפה מצידי. אוקיי. אולי נרשום את המשפטים האלה, כי אני... יכולה להוסיף גם. גם יכולה להוסיף. אני גם רוצה, אתה טוב, שאני ארשום. יש לך משהו לרשום? לא, אין לי. ואת החלפתי תיק, אבל אני אשמח לקבל את זה. ברור. אני מוסף. תודה. אוי, זה רעיון טוב. אוי, תודה. יעזור לי מאוד. אוקיי. אז האמונה הראשונה זה, הוא גורם לך רגשות אשם. נכון. והוא כופה את עצמו עלייך. כן. אז תרשמי גם את זה. ועוד עצמו את הרצון שלו. טוב, זה את עצמו, כי הרצון שלו זה okay. אולי נתפס לך בקור. אוקיי. אז הוא גורם לך רגשות אשם. כן. Okay. האם את יכולה לדעת בוודאות שזאת? לא. אוקיי, okay. בואי נשמע איזה רגשות אשם הוא גורם לך. אז אני מזמין אותך לשתף. איזה רגשות אשם, אלוהים בתוכך. הוא גורם לך רגשות אשם, זה אומר בואי נשמע איזה רגשות אשם עולים בתוכך. שזה לא יפה מצידי. מה? שאני לא נוסעת לראות אותו. תרשמי. מה שאני לא אספיק אז אם בא קוטין. אוקיי, מה עוד, איזה עוד רגשות אשם? רגשות לעצמה. שאני לא נוסעת לראות אותו,
שהילד שלי מתגעגע אליי ואני לא נענית לרצון שלו. שמי זה? אני אומרת לעצמי, אולי את מתעקשת סתם, אולי תשני כן את התוכניות שלך, ואז יוצר לי, אולי באמת לא יפה שאת לא משנה את התוכניות שלך. רק כי הוא רוצה, אחר כך אני אומרת, לא. אוקיי. איך הוא גורם לך להרגיש רגשות אשם? בדיבורים, הוא אומר לי. מה? זה לא יפה, מה, את לא מתגעגעת אליי, את לא רוצה לראות אותי, אוקיי, לא... אוקיי, בואי נשאר. אם זה שהוא אומר לך שאת לא מתגעגעת אליי, גורם לך רגשות אשם? כן. איך? כי הוא חושב...